רוצה ראשית כל להודות לכל הנוכחים. חלק אולי עוד לא הגיעו, אבל גם אם לא, אז נקדים בשמותם. לכבוד נשיא בית המשפט העליון בדימוס, השופט אהרן ברק, לשופטת בית המשפט העליון בדימוס, הגברת עדנה ארבל, לכבוד שופט בית המשפט העליון בדימוס, השופט יורם דנציגר, לכבוד שרת הפנים, שעוד לא הגיעה, הגברת איילת שקד, לדוקטור אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, פרופסור יובל אלבשן, דוקטור אלעד פינקלשטיין, הפקולטה למשפטים, הקריה האקדמית אונו, פרופסור אביעד הכהן, שאני מחליף איתו מדי פעם מדבקות, אנחנו, כן, נשיא המרכז האקדמי שערי מדע ומשפט, פרופסור רון שפירא, נשיא המרכז האקדמי פרס, פרופסור ידידיה שטרן, נשיא המכון למדיניות העם היהודי, וחבר הכנסת משה ארבל. כמובן, להודות גם לאורחי הספר, בעיקר השופט דוקטור גרשון גונטרניק, שיש לי איתו היכרות עמוקה, כבר מהמשרד, עוד מזמן המשרד, לדוקטור חיים זיכרמן, וכמובן דודי היקר, פרופסור אברהם ויינרוט. אני מזכיר רק את שלושתם, משום שבאמת לא הייתי מעורב בכתיבת הספר ובדיוק לדעת מי עשה מה, ובעוד שאני רשאי אולי להשמיט פה חלק מהנוכחים, אני לא רשאי להשמיט אלה שעמלו ותרחו, אז אני מזכיר את השלושה העיקריים, וכל השאר, כמובן, אני מודה להם מאוד. מי שהכיר את אבי, ובוודאי אולי רוב הנוכחים פה, מכירים את אחד המשפטים הדי מפורסמים שלו באיזשהו רעיון, שהוא אמר, הוא אמר כך: אני שייך לגזע הארור של הלא שייכים. אני נמצא בפינת שום מקום, אף מקום וכל מקום. ואם אתה מכיר את הכתיבה שכתבו פסיכולוגים על הצורך של אדם להיות שייך, אתה מבין איזה כאב זה להיות לא שייך. איזה מחיר, אני לא שייך. זה לא רק מעיק, זה כואב. אני לא שייך להוויה החילונית, אני לא שייך להוויה החרדית, ולא שייך לשום הוויה אחרת, וזה קשה. כל כך קשה שאין לך מושג. אבל אין לי ברירה. אני לא מוכן לוותר על אף אחת מאלף הנשמות שמתרוצצות בתוכי. ירשה לי אבי לחלוק שהוא שייך, לא שהוא לא שייך לאף מגזר, אלא הוא שייך לכל המגזרים, שייך להוויה החילונית, שייך להוויה החרדית, ושייך כמעט לכל הוויה שאני מכיר. אחת מהסיבות שהמשפחה לא כתבה ספר ברבות השנים שחלפו, וכן, שלוש שנים, מי היה מאמין, ושחשנו שאולי כמעט זו משימה בלתי אפשרית לתאר אלף נשמות, כפי שאבי הגדיר. הוא לא מוותר על אף אחת מאלף הנשמות שמתרוצצות בתוכו. אבל אז הופיע יום אחד דודי, פרופסור אבי ויינרוט, ביחד עם שותפים הבכירים לכתיבת הספר, והפתיע אותנו עם יצירת מופת, לא פחות. קראתי בשקיקה, נהניתי מכל פיסה, אבל אני חייב לומר, הצלחתם אולי באופן מפליא ממש לתאר כ-300 נשמות. יש עדיין 700 חסרות. אבל אל יקל ביניכם הדבר, גבירותיי ורבותיי, גם נשמה אחת של אותו ענק קשה מאוד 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 לתיאור. אני זוכר שבאחת השיחות היותר אינטימיות עם אבא שלי, זכרונו לברכה, הוא אמר לי, דובי, תזכור, כי בסוף כל הסופים, מה שישאר ממני זה כיתוב על מצבה, יעקב ויינרוט. זה מה שישאר, זהו, הא ותו לא. אמרתי לו, כך אתה אומר? הרי אתה תישאר בליבי, בליבות ילדיך, בליבות נכדיך. אז הוא אמר לי, כן, כמו שאמר אבימלך, אם תשקור לי ולניני ולנכדי, אז אולי יד הנכד, אולי יד הנין, אחרי זה כבר, זה כיתוב על מצבה. גם זה כנראה לא נכון לדעתי, משום שכמובן יש את אפקט הפרפר, והתכונות הטובות שאבא המטיר ולימד את כולנו, יישארו לדורי דורות. אבל פה אני רק יכול לומר, וזה הישג ענק, שכבר אבא לא יישאר רק כיתוב על מצבה, יישאר ספר, ספר ענק, שילמדו ממנו לדורות, ועוד ידובר הרבות על ידי שאר הדוברים. אני רוצה לומר משהו שמקשר אותי לאבו באופן מיוחד, ואני רוצה לקשר את זה למעשה בגמרא שמסופר על מונבז המלך. הוא היה בנו של הלני המלכה, וכך נאמר, מעשה במונבז המלך,
שבזבז אוצרותיו ואוצרות אבותיו בשני בצורת. בזבז אותם. וחברו על אביו ובית אביו ואמרו לו, אבותיך גנזו אוצרות והוסיפו על של אבותם, ואתה מבזבזם. אמר להם, אבותיי גנזו למטה, ואני גנזתי למעלה. אבותיי גנזו במקום שהיד שולטת בו, ואני גנזתי במקום שאין היד שולטת בו. אבותיי גנזו דבר שאין עושה פירות, ואני גנזתי דבר שעושה פירות. אבותיי גנזו אוצרות ממון, ואני גנזתי אוצרות נפשות. אבותיי גנזו לאחרים, ואני גנזתי לעצמי. אבותיי גנזו לעולם הזה, ואני גנזתי לעולם הבא. ואבא, כן, אתה מזכיר לי מאוד את מונבז המלך. כי מי שהכיר את אבא, יודע שהוא בזבז המון המון מאוצרותיו. הן מאוצרותיו הכספיים, והן ממשאביו הרוחניים, והיכולת שלו לתת לאנשים נחמה, ייצוג הולם ופורקן. זה לא סתם שאבא נזכר לדורות. הרבה עורכי דין, ליטיגטורים טובים מאוד, לא נזכרו כל כך לדורות כמו אבא, ואני חושב שכפי שלימדו אותנו משנה בפרקי אבות, כי בסופו של דבר מה שהולך עם הבן אדם זה תורתו ומעשיו הטובים. כשהיו מכנים את אבא בתארים, הוא היה זה באי נוחות. ואני יודע שאם היו שואלים אותו אם לכתוב עליו ספר ולתת לו כבוד שכזה, הוא היה מוחל על כבודו. אבל אני רוצה לומר, אבא, אתה רשאי למחול על כבודך, אבל אנחנו לא רשאים, כי אותנו לימדו שמלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אני רוצה לנצל את ההזדמנות לברך את המלכה שאיתנו בין החיים, הלא זו אמי מורתי, אשר לולא היא, אבא לא היה מגיע להישגים שהגיע, ולולא היא, החיים שלנו כמשפחה היו שונים בתכלית. ומה נפלא שיש לנו תך אמא, רובם המכריע של האנשים אומרים, אמא שלך זה מלאך. אני מסכים ולא מסכים, משום שמלאך יכול לבצע כידוע שליחות אחת, ואמא מבצעת אין סוף שליחויות, אם זה בהתנדבויות, אם זה בכך שמרחת אותנו בשבת, מעווה לנו עצה ותושייה לכל דבר ועניין, ואני רוצה לאחל לה מפה שנים ארוכות של עשייה ברוכה, המון נחת, לזכות לשמח בשמחתנו מתוך בריאות וריחות ימים ושנים. אני רוצה לסיים בתודה לכולם, לכל הנוכחים, בתודה לאורחים, ולסיים בברכתו של משה רבנו שאמר על בניית המשכן, ויהי נועם השם אלוקינו עלינו. מי ייתן ויתקיים בספר הנפלא הזה, מאמר הכתוב, דברי פי חכמים חן. תודה רבה רבה לכולם.